הכנה לשינה. רבש, מאמר 15, 1984. הייתכן שירד משמיים דבר שלילי? מה שאין כן, מי שהגיע לדרגת משפיע בעל מנת להשפיע, שזוהי בחינת דבקות והשתוות הצורה, מכל מקום זהו רק תיקון הבריאה. זאת אומרת, הבריאה צריכה לבוא לידי מצב שיקבלו טוב ועונג, ומכל מקום יישארו אחרי כל קבלת התענוגים בבחינת השפעה. וזה נקרא מקבל בעל מנת להשפיע.